את הגברים, את הנשים, את הצעירים במסיבה ואת הקשישים שיצאו לטיול, את המשפחות שנרצחו ואת הלוחמות והלוחמים שמסרו נפשם בעת קרב. ב7 לאוקטובר השכול פגש את כל מגוון החברה הישראלית, מכל עדה ומוצא, מכל תפיסה פוליטית, מכל דת ומכל גיל. אלימות המרצחים לא הבחינה בין דת לדת, בין קיבוץ סוציאליסטי למשפחה דתית, בין ילדים רכים למבוגרים. כל הפסיפס של החברה הישראלית מיוצג ברשימה הארוכה כל כך של אובדן בלתי נתפס. הלב עדיין מסרב להאמין לגודל הזוועה ולעומק האסון. אנחנו עם עם היסטוריה ארוכה מאוד של אסונות. אנחנו עם עם היסטוריה ארוכה מאוד של יכולת לקום מהם ולבנות מחדש. אנחנו נבנה חברה צודקת וחומלת, חברה מיטיבה ונדיבה, חברה ערכית ומוסרית, חברה שיודעת לא רק למות ביחד, אלא לחיות יחד, בשוויון ובכבוד בין כל חלקי החברה הישראלית. חברה שאלו שהלכו ללא שוב יוכלו להתגאות בה. תפילה לעת הזאת. אבינו שבשמיים, שכינה מקור חיינו, צור ישראל וגואלו. אנא, צרור בצרור החיים את נשמות קרובינו, ידידינו, בני עמנו ותושבי ארצנו שנרצחו בטבח הנורא. שלח רפואה שלמה לפצועי הנפש והגוף. תא אומץ לב בקרב משפחות החטופים ותבונה בלב המנהיגים הפועלים לשחרורם. תן נחמה ותקווה לאבלים הרבים. שלח להם עוז ואומץ בבוחרם בחיים. שלח ישועה לכל שהיו נצורות ונצורים בבתיהם. מלא אותם בחוסן נפשי, אמונה ותקווה. עשה ברחמך למען היושבים בממ"דים ובמקלטים בכל רחבי הארץ. הענק תחושת בית וביטחון לכל הנמצאים הרחק מביתם. השב את כל החטופות והחטופים בשלום לבתיהם, בלא שישפך דם נקי, ובלי שתתאמן נפשם במעשי זוועה. חזק את ידי מגיני ארץ קודשנו, החיילים והאזרחים. מיתן ולא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה, ונאמר אמן. בבניין ציון ננוחם.